אנחנו נמצאים באזור הפלוגות, כפי שאתם רואים. האזור הזה, מאז שהוא נוסד לפני 70 שנה, לא נגעו בו. היו פה שורשים בכבישים, אי אפשר היה לנוע עם רכבים. היום מתבצע שיקום הוליסטי לכל האזור, והגיעו לכאן זוגות צעירים, לפי בקשת הזוגות הצעירים, להתקין מתקני משחקים לילדים, ובאזור הזה יותקנו מתקנים לילדים, ולמעשה כל האזור הזה זה יהיה אזור, למעשה, הפך להיות אזור יוקרתי אחרי השיקום. זה אזור שיראה לגמרי אחרת, ואזור היפה ביותר בקריה.